ההקלטות וזה, אוי ואבוי, זה הכי גרוע. אדם אקרמן. יש לך קשר לאדם אקרמן? בירושלים. שומעים? טוב, ברוכים הבאים. אני אפתח בשתי התנצלויות. התנצלות ראשונה, עמית החליט שסיימתי את ה-PhD שלי ואני לחלוטין באמצע שלו. ועוד הרבה מים בנהר יצטרכו לעבור כדי שאני אסיים אותו. יין בנהר. בוא נגיד אם הבצורת הזאת לא זה ולא זה. והתנצלות שנייה זה על הקול שלי. אני לא יודעת מה קורה לי, אבל הוא הולך ונעלם בכל בוקר, אז... אתם שומעים אותי? גוגל מוגל. כן, אני אחשוב על גוגל מוגל כבר. עשיתי יין בבוקר, עושה פלאים. ביצה שלוקה או גוגל מוגל או משהו, כן. לא, וודקה. או וודקה, גם. נשמע לי הכי הגיוני. בכל אופן, לי קוראים מיכל אקרמן, כמו שעמית הציג, ולצידי עומד ברק שריף, שנינו אגרונומים של יקב תבור. אני כבר 10 שנים אגרונומית של היקב, ברק ממש רק התחיל, והוא מתלמד שלי. ויום אחד הוא יהיה עתיר ידע בישראל. יום אחד אולי יפרוס כנפיים. בדיוק, הוא יפרוס כנפיים וירוק. לפני כן הייתי 5 שנים אגרונומית ראשית של יקבי ברקן. לפני כן ניסיתי לעשות לא מעט תארים, איפשהו נתקעתי גם עם ה-PhD ויום אחד זה ייגמר. בפקולטה לחקלאות, במכון וולקני, ואיזשהו מחקר עתיר משתתפים בתואר השני עשיתי עם אנשים מקרואטיה ואיטליה לגבי מה ההרכבה של גפן יין, מה בין קנה לרוכב. לפני כן אני קצת מספרת על עצמי כי עמית לחץ עליי אתמול, אני בדרך כלל לא עושה את זה, אבל אולי רוצה להסביר לכם כמה אני בן אדם לא רציני, אז אני מנסה לתת את הדברים, הנקודות ציון של הדרך, עבדתי המון בחול, הדרכתי, יעצתי ליקבים ולקרמים דרום אפריקה, צ'ילה, ספרד, ריסין, איטליה. אז הם יקחו לנו את העבודה. מה זה? אם תלמדי את כולם, אז נשאר בלי עבודה. לא, אני תמיד משאירה פרט אחד. לא, בכל מה שקשור לחקלאות, אני בעד שיתוף מידע עד כמה שניתן. זה לא הייטק, זה חקלאות, זה לואו-טק, וכדאי מאוד כמה שיותר לעזור גם בארץ וגם בעולם לאנשים שמשתתפים בעניין הזה. למרות שבארץ... רובכם פה מצביעים למפלגה לא נכונה, אבל החקלאות הולכת ועוזלת לנו לצערי. סתם, אני לא יודע. מרץ וסופית הגיעו לשלטון, אל תבקרי אותנו. לא, אני לא מרץ, חלילה. לא, אנחנו. איפה אנחנו עומדים? בואו נתחיל לפני שניכנס לקרם, נספר קצת על איפה אנחנו עומדים. אני לא יודעת כמה ממכם, אומנם אתם כולכם, בשפת גוף שלכם משדרת שאתם אנשי ארץ ישראל, ומכירים כל רגב וכל מקום ואתר. אבל עוד כמה ממכם היו ממש ברמת סירין. רכס מוערך יפהפה שנמצא בדרום מזרח הגליל התחתון. הוא מתחיל בעצם בנחל תבור. עד נחל תבור זה בעצם רמות יששכר. ואז יש את נחל תבור שיורד פחות או יותר מאזור כפר תבור דרך הקיבוץ שלי וממשיך לכיוון הירמוך. ומנחל תבור באמת עד לכאן, אנחנו בנקודה הסופית של רמת צירים, בעצם עד רמת יבנם. זה רכס מוערך ונדיר בישראל. זאת רמת לא... יבנם. מה זה? כן, כן, בדיוק, מתחתי רמת יבנם. וכבר רואים את הכנרת, וביום טוב את כל רמת הגולן, ואת כל הגליל העליון, אפילו את החרמון. והנחל למטה? הנחל למטה? יבנם. נחל יבנאל, בדיוק. ולמעלה היישוב יבנאל. בדיוק, בדיוק. סליחה, יבנאל פה למטה. גם למעלה פוריה. בדיוק. בדיוק. יפה. אתם מכירים. הקרקע שאנחנו עומדים עליה מזכירה מאוד מאוד את דרום רמת הגולן ואת מרכז רמת הגולן. קרקע שהיא כולה תוצרים וולקניים מבזלת על כל צורותיה ועד טוף. זה דבר שמאוד מאוד עוזר לגפני יין, שכאמור זה גידול לאיכות של גפני יין בהחלט. הפיק שאנחנו עומדים בו כרגע ברמת צירין נמצא סביב כמעט 400 מטר מעל לפני הים. רמת צירין פחות או יותר מתחילה שם באזור נחל תבור היא 180 מטר, כך שהיא כל הזמן מעט מעט עולה, כמו רמת הגולן בעצם, שמתחילה באזור דרום רמת הגולן, באזור קשור, ובו חמה, ולאט לאט עולה עד ל-1200, מתחילה ב-400 ומסתיימת בסביבות 1200, 1300 תלוי
הם פה סופרים. משהו ייחודי. נכון. כן, על הקרקע. אני... הרמה ייחודית אמרת משהו. הרמה ייחודית בגלל הסוג קרקע שלה. יש עליה לא מעט אגדות איך היא נוצרה. אחת האגדות מספרת, למרות שלאחרונה היסטוריונים ביטלו את זה, אבל מספרת על זה שהיא בעצם הייתה חלק מרמת הגולן, והשבר הסורי-אפריקאי שחצה לנו את המדינה ככה לכל אורכה, בכביש 90, בעצם הזיז אותה הצידה ואת רמת הגולן הצידה, ולכן הקרקע היא אותה קרקע. אם כי ממש הטענה אומרת שהיא הייתה יותר, כל הרמה הזו הייתה יותר מחוברת למרכז רמת הגולן ולא לדרום, כי יבואו אנשים חדי עין ויגידו, לא יכול להיות שהייתה מחוברת לדרום רמת הגולן, כי בדרום רמת הגולן יש המון חרסית ואדמה לבנה גם כן, לפה אין טיפת אדמה לבנה, זה הכל בזלת. אז הטענה אומרת שכשנוצר השבר הסורי-אפריקאי לא רק הייתה תזוזה כזו, אלא גם הייתה תזוזה כזו וכזו, כאילו כמה מגמות של תזוזה. גם עכשיו יש תזוזה כזו. יצר את מרתה יום, כל הבאות, וגם יצר את החרמון, שהחרמון הוא מבחינת גיל אקולוגי, הוא מיליוני, מאות מיליוני שנים יותר ברמת הגולן. נכון. זה נכון. נכון, נכון. יפה מאוד. מה יש עוד להגיד על הרמה הזו לפני שאנחנו נכנסים לכרם? הרמה הזו בעשור האחרון שינתה את פניה בהיבט החקלאי. בצורה שהיא לא ניתנת לתיאור, אני לא חושבת שיש עוד אזור בארץ כל כך גדול שככה שינה את פניו. בתור מישהי שגדלה פה למטה בקיבוץ גשר, זה ממש מתחת לרמת צירים. הרי זו רמה שמלווה את כל עמק הירדן ומעט מעמק המעיינות. קוראים לה צירין אגב על שם חורבת צירין שהייתה פה, שכבר לא קיימת, אבל יש שרידים שלה. זו הסיבה היחידה של השם. צירין זה שם עתיק? למי שאתה חור בצירין, זה שם יחסית עתיק. יש פה שרידים של כל מיני... יש פה כמה בית כנסת. יש המון חיר בית, אבל יש פה שרידי בית כנסת וכל מיני דברים נוספים. אני התחלתי להגיד שהיא שינתה את פניה בהיבט החקלאי, כי כל מה שהיה ברמת צירין מהאזור של כוכב הירדן, איפה שגר מיהודהנו, מיחידת המאה ואחת מאיר הר ציון, זכרו לברכה, ועד לכאן בעצם הייתה רמה שגידלו בה כל הקיבוצים של עמק הירדן גידולי שדה ללא השקיה, גידולי בעל. וכמו שאתם מבינים, המצב בארץ הוא לא הולך ונהיה יותר טוב עם הסיפור של החורפים, ולאט לאט כל הקיבוצים פשוט הבינו שזה בלתי משתלם בעליל לנסות לשאוב מים מהירמוך ולהרים אותם לכאן ולגדל פה גידולי שדה שדורשים המון מים, והיה ברור שצריך לשנות פה את פני החקלאות. אנחנו ביקב תבור ב-2007 נתנו פה את הכרם שעוד רגע ניכנס אליו, כ-400 דונם, כרם מאוד מיוחד עם המון זנים, על המון קנות, על המון קלונים, סוגי קרקע, לא סוגי קרקע אבל שונות קרקע מאוד מאוד גדולה. אבל אחרינו זה כאילו תפס תאוצה כמו אש בשדה קוצים. תוך שנים בודדות כולם נטשו את הגידולי שדה, או כמעט כולם נשארו פה בודדים, והכל הפך להיות פה כמו שראיתם בדרך כשבאתם הנה, כרמים, זיתים ושקדים. אין פה שום דבר אחר וכנראה גם לא יהיה פה שום דבר אחר, זה מה שמתאים לרמה הזו. יש קצת ניסיונות של בננות בהמשך ליד מצפה כינרתי וכל מיני דברים מוזרים נוספים אחרים, אבל זה לא נראה לי יצלח, ואנחנו נחזור כולם לשלושת הגידולים העיקריים האלה. כרם יין מאוד מובן למה לשים פה, גם בגלל הקרקע וגם בגלל שכרם יין זה אחד הגידולים החקלאיים היחידים שפשוט בקושי דורש השקיה, שזה דבר פנטסטי למדינות שאין להם כמעט מים או שיש להם בעיות עם המים. רק בשביל לסבר את האוזן, אם בגידולי נשירים, תפוח, נקטרינה, מישמיש, כל מה שאתם מכירים, אנחנו צורכים, המטה צורך סביב משהו בין 800 ל-1200 קוב לדונם בעונה, בכרם יין. בוא נגיד הזן שאני הכי הרבה משקע פה, אולי זה השרדונה. שזה אולי מגיע לי ל-120 קוב לדונם בעונה. שתבינו איזה... זה בכלל לא באותם סקלות. מסתרת. כמה היה כאילו גידולי הבעל אחרון?
כמויות אדירות של מים, כמויות אדירות של מים. זה בלתי נתפס בכלל, זה אלפי קובים. כן. אז לכן... מה היה ההיגיון מלכתחילה? פעם החורפים היו חורפים. תשמע, כשאני הייתי קטנה, ואני מאוד גדולה כבר היום, כשהייתי קטנה, אני באתי פה לסירים באחד החורפים ושיחקתי בשלג. אז תבין כאילו לאן החורפים מדרדרים. אנחנו הולכים בשנים האחרונות, בטח בעשור האחרון, לחורפים מאוד מאוד בעייתיים, מאוד מצומצמים, אין כמעט מים. אתם בטח מודעים לבעיית מים במדינה, ופתרנו כביכול עם התפלה את המים לשתייה, אבל בטח לא את המים לחקלאות. וכל הזמן מבקשים מהחקלאים, בטח שמעתם, היה אייטמים לאחרונה בלי סוף. נתפסמו בתקשורת שמייבשים את הגולן. שמתחילים ב... תראה, הגולן די יבש, הגולן הרי חי בכלל על מקורות מים שהם רק המאגרים. ואם בחורף המאגרים לא מתמלאים, נקודה, נגמר הסיפור. משקיעים עד כמה שניתן. גם פה שני המאגרים. אז זהו, אז פה יש, פה מה שאנחנו עשינו, בנינו שני מאגרים למטה ויש שני מאגרים בהמשך שהם הולכים לעבוד בצורה של כלים שלובים, זה מאגרים אופרטיביים שמתמלאים מהמתקן טיהור שפכים באזור אילניה יחד עם מי גשמים, ובעצם זה עוד לא התחיל לעבוד לגמרי ולא כל החקלאות בסירין עובדת על ארבעת המאגרים האלה, אבל בהחלט העתיד הוא יהיה המאגרים האלה. שכמובן, כרם יין, אתם יודעים, הוא באמת צורך כל כך מעט שהוא לא זה שיפנה את המאגרים האלה, אבל זה בהחלט לתת צ'אנס לעוד סוגי ומיני חקלאות להיות פה, כי זאת רמה מאוד משגעת. אנחנו קצת בתקופה חמה ושום דבר לא נראה משגע בישראל, והכל נורא חם ומזיע ולח ומגיל, אבל אתם תצטרכו או להאמין לי או להגיע לכאן בתקופה פשוט יותר ירוקה ולראות. מחזה שבאמת קשה לי לתאר אותו, כמות הפריחה שיש פה והמזג אוויר המדהים, במיוחד בנקודה הזו של החללית, זה ממש מרשים ביותר. אנחנו עכשיו ניכנס לכרם, יקב תבור קצת על היקב עצמו, כן. סליחה. שהייתי הבוקר. מה זה? מנקודה שהייתי הבוקר. קדימה. הנה פה למטה על הדרך, רואים שם עץ בודד, ככה ליד הבתים. ליד הבתים. על הדרך האפר, על הדרך האפר יש עץ בודד. אוקיי. זה העץ שגולני. כן? כן, נכון. איפה? כן, העץ שם. לפני הכרם. לפני יש לבדים, בבדי בתים. יש כמה ש... יש עץ בודד. כמה וכמה. הוא אמר. ליד השביל? כן. בגדול גם אני מודע ששמעתי את הסיפור הזה, אבל זה נשמע כמו עוד אגדה אורבנית שרצה... אמרתי לו, השואל של גיבנתי כשמגיע הרים את הרגע. השואל של גיבנתי רץ פה קבוע, כן. תהיה לפרימה עכשיו על היד של גולני. יש מצב. אבל האמת, אתה רוצה לראות את התמונה של הזה, נראה כמו... כן, זה נראה בול כמו היד של גולני, ולכן שמעתי כבר המון אומרים את זה, אבל כבר שמעתי עוד שלושה מקומות בארץ שסיפרו לי שזה היד של גולני. תגידי, אפשר לשאול משהו בקשר ל... צורכי ההשקעה של הזיתים והשקדים, כמה זה יוצא? היא לא דומה לשל הכרם, זה נכון, אבל היא גם לא דומה לנשירים. היא איפשהו באמצע, היא בין 400 ל-600, תלוי... מה? תלוי מה אתה מגדל. זיתים, שקדים... זיתים, אבל שמעתי שלא משקים. כן, כן. מעט מאוד זיתים בארץ לא מושקים, והיבול והנראות שלהם בהתאם. אז עושה שמתארים בקשת? לא, זה בסדר. מה שנעשה עכשיו, כי נורא נורא חם, אנחנו ככה. נעלה כולנו על הרכבים. תיסעו אחריי, האוטו שלי הוא כבר בתוך הכרם. אנחנו ניסע ונחצה דוח את כל הכרם הזה, ישר למקום שאפשר לשבת בו, והוא גם מוצל. ושם אני אתן לכם את כל ההסברים האפשריים על יקב תבור ועל הכרמים שלנו ועל הכרם הספציפי הזה. שלום לכולם, טיפה יותר נעים פה, לכן למרות שהיינו חייבים לעצור את התצפית שם, כן, אפשר היה להיכנס בלי להיכנס הנה. ככה, יקב תבור נוסד באיזה שנת 2000 פחות או יותר, יקב יחסית צעיר בנוף הישראלי. נוסד על ידי 4 משפחות מכפר תבור. התחילו אותו בתור מין יקב בוטיק, אחת המשפחות, משפחת סלע, היה לאבא, לאריה, כרמים עד אותו רגע בכפר תבור, שהוא בעצם גידל אותם עבור יקבים אחרים בארץ, עבור כרמל, עבור ברקן. ובאיזשהו שלב הם החליטו, המשפחה, אם יש לנו כבר כרמים, שהם עד לאותו רגע חשבו גם שהם נורא איכותיים,
אז הם אמרו לעצמם, אם יש לנו קרמים איכותיים, ויש לנו פה מקום, ואנחנו גרים במושב, וכל הטרנד הזה של להתחיל יקבים, עולה חזק בכל השנה, בכל השנים האלה. למה? הכי טוב ככה. הכי טוב ככה, חיבור לקרקע זה ספק. והם החליטו להחכים לעצמם יקב, ויקב עשה באותם זמנים מסיבות 100,000 בקבוקים. יקב לא קטן, בניגוד ליקבים קטנטנים אחרים שיש פה בארץ. וככה הם התגלגלו להם. לא עברו 3-4 שנים והם גילו שלהקים יקב, אולי על הנייר זה היה נראה מאוד מאוד טוב, והאקסלים הראו רווחים וכל מיני כאלה, אבל יש אמרה כזאת שאומרת שאם אתה מיליארדר ונורא נורא רוצה להיות מיליונר, פשוט תקים יקב. הכסף בורח ברמות שאי אפשר לתאר בהקמת יקב. והם היו, הם החליטו שהם גם רוצים לגדול ולהתרחב, ולאט לאט בעצם הצליחו למצב את עצמם במקום כזה שהחברה המרכזית למשקאות קלים, או בשמה העברי קוקה קולה, הגיעה לאיזושהי מסקנה בשנת 2005 שהיא נורא רוצה לרכוש לעצמה יקב. זה התחיל טרנד עולמי כזה של קצת דומה אולי לאוליגרכים שנורא רוצים לקנות קבוצות כדורגל, אז חברות משקאות מאוד גדולות נורא רוצות לקנות בעצמם יקבים. זה משהו עולמי, ועבר גם לישראל. טמפו קנתה את ברקן חצי חינם, זה לא חברת משקאות, אבל זו חברה של סופרים, קנתה את בנימינה, וגם קוקה קולה החליטה שהיא רוצה להשקיע באיזשהו יקב. היא חיפשה המון יקבים בארץ, היא הציבה לעצמה פרמטרים, שאת היקב שהיא רוצה לקנות זה יקב שהוא יהיה מצד אחד מספיק קטן, אבל מצד שני עם פוטנציאל אדיר לגדול, גם כמותית וגם איכותית בכל מיני סדרות. והיא חיפשה, היא הלכה ככה להמון יקבים, והיא ראיינה המון מנכ"לים. ואיכשהו החיבור עם משפחת סלע, אותה משפחה מתוך ארבעת המשפחות של כפר תבור, היה ביניהם כימיה מאוד טובה. והם החליטו שהם הולכים יד ביד. ואז ב-2005 קוקה קולה קנתה משהו כמו 50% מהסיפור הזה של המשפחות בכפר תבור. ושנתיים אחר כך דודי, כן? סטף, אחר כך עכשיו זה דודי. שנתיים אחר כך הם קנו 100% כבר. אז היקב תבור הוא בעצם בבעלות מלאה של החברה המרכזית. זה לא משפיע עלינו בשום צורה, למזלנו. אין לך גרשת קוקה קולה בבית. לא, אני לא שותה את המשקאות האלה, אבל כן, יש לנו המון מותגים. זו חברה שטרה ונדיות והמון מותגי בירות, וחברת אלכוהול מאוד ידועה, IBBLS, החברה שמביאה את כל הג'וני ווקר וכל מיני מותגים מאוד נחשבים שכל שהם מכירים. בעצם היה איזשהו טרנד כזה, שהוא באמת היה טרנד עולמי, שחברה שמגיעה, אם זה למסעדה, אם זה למכולת בעיירה נידחת, או אם זה לסופר במרכז העיר, היא רוצה להראות את כל מה שנקרא total beverage, כאילו ממים, דרך חלב, דרך בירות, משקאות קלים, ואז גם יינות. וזו הייתה המטרה, הראייה הסופית של קוקה קולה. היא רצתה בעצם שיהיה לה יקב, והיא שמה המון כסף. אני באותה שנים כמובן לא הייתי בקוקה קולה, אני עברתי לקוקה קולה, עברתי לתבור רק בשנת 2008, בשנת שמיטה הקודמת. עד אז הייתי אגרונומית ראשית של ברקן. אז כמובן, יקב תבור, ברגע שקנו אותו ושמו שם המון כסף, הם הבינו שהם צריכים גם אנשי מקצוע עכשיו, כי עד אז באמת רק המשפחות עשו את כל העבודות. הם העסיקו איזה יינן יועץ שבא כל כמה זמן לייעץ, והשיגו איזשהו אגרונום יועץ שבא כל הזמן לייעץ, והם הבינו שלא ככה עובדים הדברים, במיוחד אם אתה רוצה לגדול ולהוכיח את עצמך. והם לקחו אותי בתור האגרונומית שלהם, והם לקחו שני עיננים מצוינים יש לנו היום, אדון אריה נשר היקר, שהוא העינן הכי ותיק בתעשייה, ואור נדבך, עינן צעיר שסיים לימודים בדייביס בקליפורניה, והיום הוא כבר 4 שנים עינן בתבור, שזה נורא יפה לראות את העולם הישן עם העולם החדש, בתחום שלנו זה מאוד חשוב. והביאו אותי, ואני כמובן, כמו שסיפרתי לכם, הבאתי את ברק לפני שנה. המטרה הייתה לטעת כמה שיותר מהר קרמים באזורי הגידול הנחשבים בארץ, וכל מיני זנים מעניינים, לא רק הזנים הטריוויאליים, קברני מרלו שיראז, קברני מרלו שיראז, שרצים בארץ ובכל העולם בכלל, ולגדל אותם בצורה הכי נכונה והכי אמיתית שאפשר,
מתוך איזושהי הנחת בסיס ש... אין מניפולציות ביקב, אין קסמים ביקב. יינן מקבל חומר גלם נתון מאותה שנה ומצליח לשחק עם זה מעט מאוד. זאת אומרת, אם הגיע לו חומר גלם מעולה בכל, מכל הכרמים, הוא יוכל להוציא בכל הסדרות יינות מעולים. אם באותו בציר הגיע לו חומר גלם בינוני, הוא לא יוכל לעשות משהו מהחומר גלם הזה יין איכותי גבוה. כי כל החומר גלם שלו הוא בינוני. אז זו הייתה התפיסה של יקב תבור, ולכן השקענו, הם השקיעו בי בתור אגרונומית באותם זמנים. לא הרבה יקבים הרשו לעצמם להשקיע באגרונום במשרה מלאה. היום אנחנו הולכים, ובעולם זה דבר ידוע, אין דבר כזה יקב שאין לו אגרונום, בגלל זה אני יעצתי המון בעולם. ואז באמת הגיע מהתפיסה הזו, ואנחנו נתנו המון קרמים בארץ, באזורי גידול שבעיניי, והיום בעיני התעשייה הכי נחשבים שיש, שזה החל מצפון רמת הגולן, אזור תל שיפון והר אביטל, לאזור מרכז רמת הגולן, תל פרס. אחר כך הלכנו לכיוון הגליל העליון, בכל הפסגות שם, אזור מנרה, מלכיה, מרגליות, מירון, של בן זמרה, אלמה, פחות או יותר זה פחות כל המקומות שלנו, עמק קדש בין רמות נפתלי למלכיה, עמק נפלא. הלכנו לשומרון, יש לנו כרמים לא מעט בשומרון, במשק אחיה, למי שמכיר את החברה, חברה נהדרת, והלכנו לגוש עציון. זנים של התנ"ך. מה זה? זנים מהתנ"ך. אזורים, לא זנים. אזורים. אזורי גידול. הזנים, הזנים בדרך. לא, הם מנסים עכשיו למצוא את הזנים שלהם. לא, זה לא אפשר. זה לא, זה לא, זה לא, זה רק אוניברסיטת אריאל וניצוחו של דוקטור שיבי דרורי. ובאדם תפרק עקפו אותו עם הדבוקים. לא, אף אחד לא עקף אף אחד, זה עדיין פרויקט החיתולה שמשום מה אתם כרגע עומדים מול הבן אדם שלא מאמין בפרויקט הזה, אבל בסדר, בתור סיפור זה סיפור נפלא. מעבר לזה, מה עוד עשינו? גוש עציון, שילה ומצפה רמון כמובן. עכשיו אם אתם תשימו לב, כל מה שרמת צעירים כמובן. כן, באזור מבד אחד לכיוון בורות לוץ, מצד שמאל, פתחת נחלצים. יש לנו שם לא מעט כרמים. שאני עם האנשים הראשונים בארץ לפני 20 שנה, שנתתי שם את הכרמים הראשונים עבור עקבי ברקן ואת כל חוות הבודדים לאורך כביש 40, לפני 15 שנה אני פיתחתי להם את כל הכרמים באזור. לפני רמת נגב, לפני כל הזה. לפני שדה בוקרים. בדיוק, בדיוק. שבוע שבוע נסענו שם. אתה סיפר עכשיו, זה נצליח לעקבי ברקן? לא, ליקב תבור בלבד. אני רק סיפרתי שלפני 15 שנה עבדתי בעקבי ברקן, תור אגרונומית ראשית. וכמו שאתם שמים לב, כל האזורים שאני בחרתי לטעת בהם עבור יקב תבור זה אזורים שנחשבים גבוהים בארץ. זאת אומרת, מה זה גבוה? עם 600 פלוס מטר מעל לפני הים באזור תל פרס ותל שיפון ואביטל באזור 1000 מטר, ששילה, משק אחיה, אנחנו ב-800 מטר, גוש עציון אנחנו סביב ה-1000 מטר, במצפה רמון אנחנו ב-850 מטר מעל לפני הים. בכל הפסגות של הגליל העליון שציינתי קודם, אנחנו מ-650 ועד 950. בעצם רמת צירים היא המקום היחיד שיש לנו כרמים שהם סביב 400 מטר. מה שכבר יכול להעיד על יקב תבור, כי יקב שמלכתחילה מחיפש מקומות לטעת בהם בישראל, שהם לא קשורים כמו הרבה קווים שמתייחסים פוליטית למפה של ארץ ישראל, והם לא קשורים... מכל היבט שלא תרצו, הם קשורים אך ורק להחלטות המקצועניות שקשורות לגוף העניין, לשים ענבים במקומות הכי נחשבים בארץ, על מנת שחומר הגלם שלנו יהיה כמה שיותר מצוי טוב. את רמת צירים לקחנו באמת ב-2007, זה איזשהו חזון של המנכ״ל שלנו היה, הוא בן כפר תבור. והוא, כמו עוד הרבה אחרים, במשבר גיל 40 התחיל לרכב על אופניים. אתם בטח מכירות את זה, את כל הבנות שכל הבעלים שלהם החליטו לעשות את זה בגיל 40. ובמסגרת הרכיבות על האופניים שלו בשישי שבת או במהלך השבוע, הוא פשוט היה עולה לכאן המון, לכיוון החללית, לכיוון מצפה אלות. עד שיום אחד הוא שאל את עצמו, למה אנחנו כל הזמן רצים ומחפשים כל מיני אזורים גבוהים, אם פה יש לי כל כך הרבה טוף ובזלת וקרקע שהיא ממש מעולה עבור כרם יין,
והיא מטר מהיקב, בקו אווירי אנחנו, אתם, אם תסתכלו פה, רואים את הר תבור מעלינו והיקב בכפר תבור. זה יכל בעצם לתת מין מצע ראשוני של שטח מאוד גדול, שהוא יחסית מאוד קרוב ליקב. יש לזה יתרון מאוד חשוב בזמן בציר, שלהוביל את הענבים מרגע הבציר עד שהם מגיעים ליקב, חשוב מאוד לקצר כמה שיותר את הזמן, כי אנחנו מדינת אקלים חם, וכל השעות בוצרים הרי בקיץ, ובקיץ האקלים הוא במיוחד חם, והפחד הגדול שמרגע שמורידים ענבים מהגפן, במיוחד אם זה לא בציר ידני אלא בציר מכני, שגם פוגע בענבים ובעצם נוזל כבר מיץ מהאשכולות, הפחד הגדול של היננים ושל כולנו, שבעצם תתחיל איזשהו מין תסיסה ראשונית במסעיות. לכן חייבים כמה שיותר מהר לקצר את הטווח בין הכרם ליקב. מצפה רמון, אם מישהו שואל את עצמו איך אנחנו עושים את זה, אז פשוט אנחנו לפעמים בוצרים ידנית ושולחים את זה במסעיות קירור. עד כדי כך אנחנו משקיעים בענבים שלנו, אף יקב לא עושה את זה. כי אנחנו עוד פעם, מתוך אמונה מאוד גדולה שענבים טובים יביאו לנו יין טוב, או שיותר נכון, יין טוב גדל על אדמה טובה. מה שראיתם פה, שאלו אותי המון שאלות על הנסיעה ככה, בכוונה, בואו נדבר קצת, נרד לרזולוציה של כרם סירים, כי אנחנו יושבים בכרם סירים, ונעזוב את כל הכרמים של השאר של יקב תבור שמפוזרים בארץ. בעצם לקחנו את רמת סירים בעצם ב-2007, את הקטע הזה, זה אדמות ששייכות לקיבוץ בצרע. כמו שאמרתי לכם, לכל קיבוץ בעמק הירדן, בזמן שהם עלו לקרקע, הקיבוצים קיבלו פה מכיוון שלא היה מספיק אדמות למטה, כי אנחנו ממש על גבול הירדן והירמוך, ואז על גבול ירדן, אז לא היה מספיק אדמות לקיבוצים, אז כבר נתנו להם קיבוצים פה ברמת צירים, ממאיר הר ציון ועד לכאן. הקיבוץ שלי למשל, גשר, קיבלו המון אדמות באזור מאיר הר ציון, לא באזור הזה, ושם חרשתי וזרעתי כל ילדותי, וזה מצחיק שעכשיו אני בצד השני של רמת צירים, בוצרת וזומרת. אז לקחנו פה 400 דונם שטח, והתחלנו לעשות בראש ובראשונה סקר קרקע. כמובן שהרבה קיבוצניקים מהעמק, או במיוחד החבר'ה של בזרע, הרימו גבה ושאלו, מה יש לכם לעשות סקר קרקע בקרקע שהיא כזו הומוגנית, הכל פה נראה אותו דבר. והסקר קרקע נתן להם את הסתירת לחי האמיתית. יש פה שונות מטורפת בקרקע, לא בהרכב המכני של הקרקע, אבל בהחלט ברמת הטוף והתוצרים הוולקניים, איפה הם נמצאים מתחת לפני הקרקע, אם זה ב-30 סנטימטר, אם זה כבר על פני הקרקע, או אם זה רק מתחיל במטר וחצי או שני מטר. זה היה נורא חשוב לי בשביל לתכנן גם איזה קנה אני אבחר וגם איזה השקיה אני אשים. מה זה קנה? בטח חלקכם שואלים את עצמכם עכשיו בלב. אמרתי לכם שעשיתי על זה מאסטר מאוד גדול ונרחב, אז אני קצת אקשקש לכם על זה. מהקודמת, 1890 בצרפת, שהייתה אימפריה של כרמים, התחילו לאט לאט להתנוון גפנים ולמות. פתאום גפן אחרי גפן אחרי גפן, כל קורא מגיע לשכן שלו ואמר למה מתה לי השורה הזאת ולמה מתה לי השורה הזאת והשורה הזאת, פתאום חלקות שלמות ודונמים שלמים, ופתאום זה לא היה רק בעיה של צרפת, זה גם התפשט לספרד ולאיטליה ולכל העולם הזה של אירופה המודרנית שם, ואף אחד לא הבין מה זה התמותה המטורפת הזאת של גפנים. שהיא הראתה עם השנים, כל גפן הראתה סימנים של התנוונות, אבל אף אחד לא התייחס אל זה, וכל הזמן ניסו להחליף, מכיוון שאין להם את העניין של אורלה. ברגע שגפן קצת מתנוונת, מוציאים אותה, שמים חדשה, בוצרים אותה, ממשיכים כאילו לא קרה כלום, והם לא ייחסו לזה יותר מדי חשיבות. אבל פתאום זה קרה בבת אחת על המון המון דונמים, מאות אלפי דונמים נמחקו בצרפת בכלל ובאירופה יותר מזה. וזה כבר הפך להיות בעיה ממשלתית מאוד רצינית. ניסו להבין מה קרה, הזעיקו את מיטב החוקרים וגילו שיש מזיק קרקע שנקרא פילוקסרה, לא יודעת אם שמעתם את זה, מזיק קרקע מאוד ייחודי שגר בתוך הקרקע כמובן, ומה שהוא עושה, הוא פשוט אוכל את שורשי הגפן האירופאית. גפן ממשפחת הוויטיס ביניפרה, יש לגפנים כמה משפחות, משפחת הוויטיס ויניפרה זה הגפן האירופאית, זה הזנים שכולכם מכירים אותם בתור זנים שאנחנו שותים בבקבוקים, קברנה, מרלו, שירז, שרדונה, סוביניון בלאן, כל מה שאתם מכירים. זו הייתה בעיה מאוד מאוד קשה, לא ידעו איך למצוא פתרון אליה, להכחיל את הפילוקסרה כמעט ולא היה ניתן, כי לא ידעו מה ניתן לעשות לחיפוי קרקע אפילו באותם זמנים, זה לא שהיום יש פתאום אדיגן וכל מיני
כל מיני חומרים שכבר פיתחו עם השנים. הפנימת קרקע הזאת גם היא הייתה עם מנגנונים מאוד הישרדותיים, היא ידעה איך להימלט מהרבה דברים. היא באמת ניזונה משורשים של גפנים, מחלה אותם והרגה את הגפנים. הפתרון הגיע בדמות גפנים ממשפחה אחרת, משפחה אמריקאית, ויטיס לברוסקה, שנמצאו באזור ארצות הברית. באזורים מסוימים בארצות הברית, לצד ויטיס ויניפרה שהייתה נטועה, היו נטועות גם גפנים של ויטיס לברוסקה. וגילו שהויטיס ויניפרה אכן הולכת, מתנוונת ומתה, והגפנים האמריקאיות מלבלבות. הם גפנים אמריקאים של האינדיאנים או שקולומבוס הביא את זה? זה כנראה שקולומבוס הביא אותם, כן. זה לא עד כדי כך... אנטיקה. כן. אבל זו משפחה שונה לגמרי מבחינה בוטנית. גילו שהגפנים האמריקאיות הן כנראה שורדות במקומות שיש אוכלוסייה מאוד מאוד גדולה של הפילוקסרה. והתחילו לקחת את הגפנים האמריקאיות האלה למעבדות ולהבין מה קורה שם, ואז גילו שלגפנים האמריקאיות יש בשורשים איזשהו מנגנון שברגע שכנימת הפילוקסרה תוקפת את השורש, הגפן מפרישה איזשהו חומר שמרחיק את הפילוקסרה מהשורשים, והיא פשוט לא נלחמת, היא עוזבת ועוברת הלאה. ומאותו רגע החליטו שמי שצריך להיות בית השורשים של אותה הגפן אירופאית, הויטיס ויניפרה, שאי אפשר בלעדיה, כי זאת הגפן שממנה עושים את היין, זה הזנים עם הצבע הכי טוב, עם הארומות הכי טובות, עם הטעמים הכי טובים, ולא יעזור כלום, מהם צריך לעשות את היין. לכן אני קצת סקפטית עם הזנים הארץ ישראלים הקדומים, מה שנקרא, כי מן הסתם זנחו אותם, אבל לא חשוב, לא ניכנס לזה. ניתן לעשות מהם יינות, אבל פשוט הם לא היו ברמה גבוהה, אבל הסיפור לכשעצמו מדהים. לא היו ברמה שהצרכן רגיל. בוא ניכנס לזה עכשיו. לא ניכנס לזה עכשיו, אז זה... אוקיי, זה... לא, אם יש לך... זה משהו מעניין מה שאתה אומר. אבל... אוקיי. זה ויכוח מעניין. זה טוב לבלנד. עזוב, זה כמו שבטפר, שמו דבוק לפני, ושמו בשילוב, זו מילה חדשה. כן, זה להגיד, זה ארץ ישראלי, שלמה המלך שתה אותם, וזה עושה בעולם באז מאוד רציני, וזה נחמד, אבל לא מעבר לזה. שלמה המלך, יש? יש, בכלל. הלך על הכנרת, שתה יין ישראלי, וסיפק אותם. יש שם פה מיינים. רגע, באותו שלב כבר ידעו לעבוד עם קנות? לא, באותו זמן לא היה בכלל דבר כזה שנקרא קנה, נטעו גפן על שורשיה. ומאותו רגע שזה קרה, מה שעשו, הפכו, אתם עכשיו לאט עד מבינים, הפכו את הגפנים האמריקאיות להיות בית השורשים של כל הגפנים בעולם. אז כבר בפרדסים היה את הקטע של החוש חש וה... בפרדסים כבר היה קנה. היה קנה של החוש חש להשתית ולה... בדיוק, אבל הייתה מסיבות אחרות לגמרי. קנות יש כבר מהגמרא, בדיוק, זה דברים שהם עתיקים לגמרי. אבל לגפן יין זו הייתה הפתעה גמורה, כי אתה... אחר כך נדבר עוד שנייה, נדבר מה הייחודיות של גפן יין על פני כל הגידולים החקלאיים האחרים. ואז מה שעשו בעצם, התחילו להרכיב, התחילו להשביח את הגפנים האמריקאיות, ממש הפכו את זה למשתלה, לבית אם, לבית גרעין, ובעצם כל מי שהזמין משתילים מאותו רגע לנטייה המחודשת, בעצם היה צריך להגיד לא רק איזה רוכב הוא רוצה, איזה זן אירופאי עם ויטיס ויניפרה הוא רוצה בקרם שלו, אלא על איזה קנה הוא רוצה להרכיב. עכשיו, בהתחלה זה היה... מה זה? הפילוקסרה בטח, מוזכרת בתיה, יש לי שק שלם של פילוקסרה מתחת לקרקע. כן, כן, בהחלט. יש פילוקסרה גם בארץ. המקומות היחידים שאין בהם פילוקסרה זה מקומות שהקרקע היא חולית נטו. פילוקסרה פחות זה, ואנחנו מן הסתם לא מדינה כזו, רק באזורים מסוימים אולי. כן, נגב, זה לא חול, זה לס, וגם שם מצאנו פילוקסרה ביחידות, לא בזה, אבל ביתיר. אבל יש מדינות, גם ביתיר מצאנו פילוקסרה. אבל יש מדינות בהחלט שהפילוקסרה עוד לא הגיעה, אבל אף אחד לא לוקח את הסיכונים. בוא נחזור לרצף, כי אתה מוציא אותנו. לא, לא, זה בסדר. עשית פה סקר קרקע, ולפי הסקר קרקע צריכה לכל כפל קרקע להביא קנה אחרת. נכון. כי למה עכשיו, למה אני מדברת על הקנות האלה? כי באמת, אם בראש ובראשונה זה היה כאב ראש לחקלאים להתחיל להזמין עכשיו קנה שמתאימה להם. בהתחלה לא ידעו מה זה, היו מבחן קנות מסוימות, המזן האמריקאי לטלט, גם הקנות האלה פיתחו אותם, יש היום המון קנות. אבל בעצם בהתחלה הזמינו אותם אך ורק בשביל למנוע את תופעת הפילוקסרה, כדי שהגפנים ישרדו. לאט לאט כשהתחילו ללמוד על התורה הזאת של הקנות, הבינו
שנכון, זה כאב ראש וזה גם באיפשהו גרם לשתילים להיות הרבה יותר יקרים. אם פעם שתיל עלה בישראל אפילו 3-4 שקלים, כי המשתלות עשו פה, לקחו זן, ולהקים ממנו שתיל, במיוחד לגפן יין, הוא משריש את עצמו נורא מהר, נורא בקלות, זה היה נורא פשוט. היום צריך את אלמנט ההרכבה ולחשוב. לאט לאט התחילו להבין שנכון זה כאב ראש, אבל יש בזה משחק שהוא טיפה יותר מורכב, כי מעכשיו בקרקעות מסוימות שהיה בהן למשל מליחות גבוהה או ברזל או חוסר ברזל כאילו, או קרקעות לא פוריות, פתאום היה ניתן להתאים קנה שכן מסוגלת לשרוד בקרקעות קיצוניות. וזה נתן פתאום איזושהי, כן, פתאום יכולת לטעת קרמים איפה שלא, איפה שלא תרצה. זה משהו פנטסטי. לאט לאט, המחקר שלי למשל, שהוא היה פורץ דרך פה בישראל, היה בעצם מה הקנה נותנת לרוכב, לא בהיבט של, אוקיי, בקרקע מסוימת ניתן לשים שבעה סוגי קנות, אבל מה הקנה נותנת לרוכב מעבר לזה שהיא מגינה על הרוכב מפילוקסרה, ומעבר לזה שפתרנו אזורים יבשים, אזורים צחיחים כאלה ופחות, אזורים סמי צחיחים, אזורים מאוד רטובים בגלל חורפים שהמים עומדים בהם. אוקיי, פתרנו בעיות קרקע, אבל יש כנראה גם המון היבטים חקלאיים שהקנה תורמת לגפן, כמו הבקרה, למשל לגרום לגפן להיות בבציר מוקדם יותר בעונה, או כמו צבע יותר טוב, פתאום גילינו שקנה שנקראת 101-14 מעניקה לזנים אדומים בהבשלה צבע הרבה יותר טוב. אז דברים כאלה כבר היו מאוד מעניינים, ובעצם אתה מתחיל, כל משחק עם הקנות מתחיל להיות כבר ממש תשחץ לא פשוט, איפה לשבץ מה בהתאם לתנאי הקרקע, בהתאם לרצון שלך, מה אתה רוצה מהזנים, וכמובן טעם וארומות וצבע, וכמובן ייעוד סופי של הענבים לסדרת היין שהם הולכים ביקב, כן. כמה דברים. א', הם היו מודעים לזה לפני 150 שנה לכמה קנות הם יכולים להשיג רק מהזנים האמריקאים? לא, הם התחילו עם איזה חמישה זנים אמריקאים. אמרת שהם היו צריכים לבחור, כאילו מה אכפת להם? אמרו, תביאו לנו קנות אמריקאים. לא, אז הם לקחו בכוונה, מתאי קרקע שונים, שכן יהיה אפשרות שגפנים מסוימות חיו בתא קרקע מסוים, אם זה אזורים צחיחים באזור טקסס, או אם זה אזורים מלאים במים באזורים אחרים, והם לקחו קנות שכבר יש להם שרידות באזורי קרקע מסוימים. זה מה שהם ידעו. אוקיי, סבבה. את יכולה לתת איזה מושג היום, כמה קנות, מספרית. כמה קנות יש היום? כמה קנות יש נגיד? עובדים עם 13 עיקריות. יש יותר מזה, אבל עובדים עם 13 עיקריות. בכל אחד מהעשרות זנים אפשר קברנה על 101-14, קברנה על פולסן, קברנה על 3309 וקברנה על 104. לא יהיה אותו קברנה, באותו אזור גידול, באותו תא שטח. אפילו שאומרים שקברנה שמגיע מהגולן ומהזה זה לא אותו דבר, אז גם... אז המחקר שלי, לא, שאלה יפה. המחקר שלי, הוא שאל, המחקר שלי מה הוא עסק בדיוק בשביל לסתור את מה שאתה אומר עכשיו, לראות האם, מה משפיע יותר על הגפן, הטרואר, שזה השטח, האדמה, האקלים והסביבה, או דברים נוספים כמו קנה וקלון והתערבות גידולית. אמרת בבוקר קלון, מה זה קלון? קלון זה, אוקיי, אני הולכת לסבך אתכם קצת. קלון זה אותו זן עם שינוי מסוים, לא גנטי, עדיין לא רצו שינויים גנטיים, אבל עם שינוי מסוים, שלא יודעים איך זה קרה, שינוי, זה סוג של מוטציה. לא, לא, זה לא מקלונים, זה לא שיבוץ. לא, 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 חלילה. זה ממש מילה אחרת לגמרי. אנחנו קוראים לזה קלון בעברית. אנחנו קוראים לזה גם קלון באנגלית, אבל זה לא C-L-O-N-E, זה לא הקלונינג, כאילו השיבוט עצמו, זה לא דולי אפילו. זה תת זן, אתה יודע מה? יכול להיות. נגיד, יש לי פה, רק ברמת צירים, שרדונה, וארבעה קלונים שונים. אתם רוצים שאני אסגור את הרדיו? באמת מעיק נורא, כן. אז למה אף אחד לא נכנס לסוגר? תעשו את זה. אברהם. אני מתערבת בהם, יש אין סוף אלמנטים. בסופו של דבר, העולם הישן של גפן היין מדבר על כמעט חוסר התערבות. אם אתה הולך היום לצרפת, לאזורים המסורתיים, בורדו, בורגון, שמפיין, המטרה היא פיור, מה שיוצא יוצא יאללה בבאללה. יכול להיות שבציר אחד, שנייה לפני הבציר ירד ברד מטורף, כל האשכולות ייפלו, באותו יום, לא יהיה, באותה שנה לא יהיה בציר, נגמר הסיפור, בציר אחרי יגיע שרב מטורף, זה לא משקיעים, לא מתערבים גידולית,
לא גוזמים, לא זה, זה תפיסה אחת מסוימת. התפיסה הזאת השתלטה ברגע שאנחנו בתור יקב, ומאוד יקב גדול, זה לא יקב בוטי קטן של 1,000 בקבוקים, שאם הם לא יהיו, אז לא יקרה כלום. יקב שהוא כבר גדול וצריך להבטיח מוצר מתמשך ללקוח קצה שלי, הוא צריך להבטיח גם איזושהי יציבות של המוצר. ההתערבות היא כורח המציאות, כמו שמתערבים בכל דבר. אנחנו לא עושים שום התערבות גנטית, חס וחלילה, זה לא נמצא בחקלאות הזו, זה אולי בחיטה וכאלה, אבל זה לא בחקלאות הזו, גם לא יהיה בשנים הקרובות, או... לא יודעת, מחקרים מדברים. הרכבה של הקנה וה... ההרכבות האלה הם ייצור לך מכורח המציאות. יש לך קנימת פילוקסרה בקרקע, אתה צריך להגן, אתה לוקח גפן אחרת, שזה מה שיפה. הפתרונות הם ביולוגים טבעיים נטו. אתה לוקח, יש לי ציקדה מסוימת בקרם, גיליתי שיש צמח, פרח, שנקרא שיח אברהם, שהוא שיח מלכודת שתופס את הציקדה הזאת, והציקדה יכולה לקיים עליו מחזור חיים שלם. אני מביאה את השיח אברהם הזה, שמה אותו ליד... בסדר, זה אדפטציה. לגמרי, כמו כל העולם. צריך להתקדם ולראות עם מה זה, וזה גם התפיסה שלי בעיניי בתור אגרונומית, כל מה ששואלים אותי מה אני מאמין שלי, זה השילוב בין מסורת למדע. אני לא זונחת את המסורת, חס וחלילה, אבל אני מחויבת להכניס לתוך המדע. אני הדבר הראשון שהגעתי ליקב תבור ושאלו אותי מה אני צריכה בקרני, אמרתי, אני עושה בכל קרן תחנה מטאורולוגית. אמרו לי, לא, אבל בכל קרן, אמרו ליד איזה יישוב, וליד היישוב הזה, שזה יישוב עם תחנה מטאורולוגית. אמרתי, לא, אני רוצה שבקרן שלי אני אדע משרה טמפרטורות יום ולילה, לחות קרקע, לחות עלה, לחות כל דבר. אני רוצה לדעת הפרטים מה קורה בקרן. זה חלק מהמדע שאני מכניסה כדי ללמוד המון דברים, כדי שבסופו של דבר אני אוציא את המוצר הכי נכון והכי טבעי, אבל ההתערבות היא רק לצורך איכויות יותר גבוהות. אין פה סתירה, אני מקווה שהצלחתי לסדר את זה. בואו נעזור ונחזור למה שעמית מחזיר אותי. מה יצא עם המחקר שלך? או שזה משהו מחזיר? אחר כך נדבר על זה, נמשיך פה עם קרם סירין. תוצאות מעניינות. עשינו פה את הסקר קרקע, גילינו המון שונות קרקע, גילינו שיהיה צורך להכניס לפה המון קנות שונות כדי שכל קלה תתמודד באופן שונה עם הקרקע. וכך עשינו, בנינו פה מפה. מה שאני מנסה להגיד בסופו של דבר זה שהקרם הזה, למה אנחנו מביאים לכאן המון אנשים ולמה גם בנינו את המקום הנחמד הזה כדי להושיב אנשים ולדבר איתם, ומי שרוצה ככה גם תמיד מגיעים לכאן אנשים ועושים לעצמם את הארוחות שלהם ואת הלאה שלהם, וזה באמת מקום נורא נורא, פינת חמד כזאת שהרבה אנחנו מביאים המון אנשים מחו"ל לכאן, המון עיתונאים. מהסיבה היחידה שהקרם הזה הוא באמת קרם לדוגמה בישראל, זה קרם שהכל פה היה תחת מחשבה מאוד מאוד ברורה לפני שעשינו את המהלכים, שזה לא מתאים לא תמיד לעולם החקלאות, וזה מאוד, ראיתם את זה, ועכשיו האנשים באמת שעברו בנסיעה הקצרה הזאת שעשינו מהשער עד לכאן, הגיעו אליי ושאלו אותי המון שאלות. השאלה הראשונה שרווחה פה, למה יש המון ענבים על הרצפה? זה הקטע הראשון, כן. לא, גם פה למטה בטמפרניו, ואם היינו עוברים ליד הפטיט סירה, הייתם גם רואים כמויות, או ליד הפטיט ורדו. גם הספרדי, התפר היה ממש מסודר. אז זהו, אז הספרדי זה ניסוי בפני עצמו, מאוד מיוחד, שאני עשיתי השנה בכמה אזורים בארץ, מתוך איזה מחקר ספרדי שעשו באמת בספרד המון על הטמפרניו. אבל אחר כך ניגע בו. זה מביא אותי בעצם מה ייחודי בגידול הזה, ולמה כל כך צריך אנשים שמתמחים בגידול כרם יין, כאילו למה אין לשזיף בן אדם שמתמחה בגידול שזיף, אלא בסך הכל יש מדריך של משרד החקלאות לנשירים באשר הם, ולא מישהו שהוא ספציפי לשזיף, לאפרסק, למישמיש, לתאנה, לרימון ולכאלה. מה שייחודי זה שפה אין פרוטוקול עבודה. אתם שומעים אותי גם בלי זה, נכון? זה לא עובד בכל מקרה. זה לא עובד? זה עובד, זה עובד, זה עובד. זה עובד וזה עוזר. סליחה, אמשיך עם זה. ואז שים לך את זה על הצוואר, ואז לא תצטרך להחזיק את זה. ככה? אתם שומעים? זה קרוב. תגביר. מספיק קרוב? מספיק קרוב? כן, כן, כן. טוב, זה מה שאני צריך להחזיק את זה. רק תחזיק את זה. לא, בסדר, אין שום בעיה. ילדה חזקה. מה שייחודי בגידול הזה, התחלנו להגיד, בעצם את כל הגידולים של הפירות נגיד בארץ, החקלאי בעצם מגדל אותם עבור הצרכן קצה ששופט את הגידול שלו. איך אני אגדיר את זה? נגיד עם חוש אחד שיש לנו. איזה חוש? ראייה. ראייה. אתם טועמים? אתם הולכים, אתם טועמים בסופר? אתם שומעים?
יש כאלה שכן, אבל אולי עדיף שלא. עם חוש הרגע, אנחנו מגיעים לסופר, מגיעים לשוק, איך אנחנו בוחרים איזה פירות, פרי לשים בסל קניות שלנו? לפי מה שאנחנו רואים. עכשיו, מה אנחנו מחפשים? אנחנו מחפשים גודל, תמיד כולנו רוצים גדול, ותמיד כולנו רוצים שיהיה עם הצבע הנכון, שדמיינו, שרצינו נקטרינה, דמיינו שהיא תהיה בורדו, אנחנו מחפשים את הנקטרינה בורדו, שרצינו, לא יודעת מה, רימון או כאלה, אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים. חוש אחד בלבד. את הגידול הזה, שנקרא גפן ליין, הוויזואליות, זה הדבר האחרון שמעניין אותנו. אנחנו לא מחפשים גודל, אנחנו לא מחפשים שהענב ייראה יפה, לא אכפת לי עם מזיק כמו טריפס קליפורני, שבעצם אוכל קצת את הקליפה ועושה עליה איזה צלקת מכוערת שמענבי מאכל זה יכול להיות אסון, כי אי אפשר לשווק ענבים עם טריפס קליפורני. וגפן יין, וואלה, תפאדל, תביאו לי טריפסים קליפורניים שיהנו פה, יחגגו על הקליפות. זה לא מעניין אותי איך הענב נראה. מה שמעניין אותי זה הרבה הרבה חושים אחרים. פה באמת נכנס חוש הטעם, ופה נכנס חוש הריח, ופה כל מה שקשור למוצר הסופי, העיניים צריכות לשפוט את הצבע של היין. והחושים האלה, בגלל שאנחנו שופטים אותם על ידי, מודדים אותם על ידי ממש דברים מדידים במעבדה, אם זה רפרקטומטר שבודק לי את כמות הסוכר, או אם זה pH מטר שבודק לי את כמות החומצה, או אם זה טיטרציות שבודקות לי את total acidity בענב, דברים כאלה אי אפשר לצפות מהחקלאי, שהוא חקלאי ויודע איך לגדל ענבים, שהוא ידע גם איך להביא לי את הענבים הנכונים לסוג יין כזה וכזה. ואי אפשר גם לצפות מיינן, שעובד בתוך היקב ועושה את היין, שידע איך לגדל את הענבים. ואז מגיע התפקיד שלי ושל ברק ושל כל האגרונומים בארץ ובעולם, זה מין לינק כזה שמחבר בין החקלאי לבין היקב. אנחנו צריכים לדעת איך לגדל את הענבים, אבל אנחנו גם צריכים לדעת איך הכי נכון לגדל את הענב כדי שהוא יביא לי צבע כזה, את חומרי ארומה כאלה וחומרי טעם כאלה, ובצבע יש פנולים ואנטוציאנים, צבעים שיותר הולכים לצהוב וכתום, וצבעים שיותר הולכים לסגול ואדום וכחול, ואיך לגדל את זה נכון. וכל המשחקים האלה זה משחקים שאנחנו לומדים, זה התערבות אגרונומית שאנחנו לומדים איך לגדל ככה את הקרמים, כל זן מחדש, על כל סוג קרקע מחדש, בכל אזור גידול מחדש. מה שברק, למשל בשנה האחרונה הזאת שהוא נמצא איתי פה, לומד על השרדונה ברמת סירין, הוא לא יכול לעשות copy-paste וליישם את זה על השרדונה בהר אביטל. כי בהר אביטל השרדונה מתנהג לגמרי אחרת, והוא צריך ללמוד איך להתייחס את השרדונה שם. ולכן צריך את אותם אנשים שהם מתמחים בגידול קרם יין, ולכן אנחנו פה. זה גידול שהוא נורא מורכב בגלל הסיפור הזה. להסביר לחקלאי שאנחנו אמנם הגענו ל-25 בריקס, שזה אחוזי סוכר שבדרך כלל נוטים לבצור זנים אדומים, אבל אנחנו לא רוצים לבצור את הענבים, כי מבחינת הבשלה פנולית, זה עוד מילה שאני מכניסה לכם פה, הענב אולי הבשיל סוכרית, אבל הוא לא הבשיל פנולית, להגיד את זה לחקלאי משפט כזה זה לקבל סתירה על המקום. ולכן אנחנו לא אומרים את זה, אנחנו מנסים לייצר את השפה שלנו, שהיא שפה חקלאית, כשאנחנו מדברים עם החקלאים, והיא שפה ייננית כשאנחנו מדברים עם היננים. וזו הגדולה של אגרונומים בארץ ובעולם, ולכן צריך את האנשים כמונו. מי החקלאים פה? החקלאי שלי פה למשל זה אריה סלע, בחור מכפר תבור, שהוא במקרה האבא של המנכ"ל, של אותה משפחת סלע שהתחלנו לדבר זה. הוא ביקש מקיבוץ בית זרע את האדמות, קיבוץ בית זרע הביע את רצונו לעשות כרם יין ברמת סירין, הוא פנה ליקב תבור. אז הוא אמר לו, לא, אין בעיה, אתם יודעים לגדל קרם יין? אמרו, אנחנו יודעים לגדל בננות. אמרנו להם, אוקיי, סבבה, תישארו למטה בעמק, ואנחנו נביא בן אדם שיודע לגדל קרם יין, אתם תיתנו לנו רק את השטח והקצרה של מים. ואז הבאנו פה רמנה שבעצם מקבל הוראות עבודה ממני ומברק כל שבוע מחדש. מייל מסודר. והעובדים הם שכירים? העובדים שלנו במקרה פה זה תאילנדים, אבל ברוב המקומות, כן, עובדים שכירים. כן, בהחלט. אם התחלנו מה משהו מסוים לגבי שלנו, אמרת למעשה שבתחום הזה של היין יש אקונומים, יש השקעה אדירה, לא כמו בשזיפים. נכון. ואז איך אמרת? למה? זה מה שהסברתי קודם. איך אתה קונה שזיף? לשזיף יש פרוטוקול. לשזיף יש פרוטוקול. הבן אדם נוטע שזיף, הוא יודע שהוא צריך בשנה הראשונה לתת 1,200 קוב לדונם מים. אני אומר שמבחינת הצרכן, להגיע לכל סופר.
לא רואה שזה פיבה, זה לא... אני עכשיו מנסה לתת תשובה. אוקיי. לא רואה שזה פיבה, זה משנה, מה שיש בה זה לוקח. לגבי הענבים ולגבי ינות, כבר מתחיל פה כנראה משהו שהוא הרבה... אתה עונה בעצמך על השאלה. לא, זה מה שאני מחכה, זו התשובה שאני מצפה, אני לא יש לצפים. אבל זה מה שהגדר. האם זה נכון? ניסיתי להסביר את זה עם מילים אחרות, אבל אתה אומר את זה בשפה יותר יפה. פסיכולוגיה יותר מאשר קנייה של שזיפיות. לא בטוחה שזה עניין פסיכולוגי, בא לקנות יין. אובייקטיבי. יש אנשים שאוהבים זנים מסוימים, דבר ראשון זה מתחיל בזנים מסוימים. יש אנשים שיגידו לי שהם מעדיפים קברנה ולא מרלו. אבל נגיד אנחנו לא מתייחסים לזנים, אלא נגיד היה זן אחד בכל העולם, קברנה סוביניון. כיוון שהוא מגודל בטרוארים שונים, עם התערבות גידולית שונה, ויש סדרות שונות, יש קברנה אחד ב-30 שקלים, יש קברנה אחד ב-180 שקלים, ויש קברנה אחד ב-300 דולר. תשמע, מה שאתה אומר, זה נושא שהלקוח הסופי, הצרכן, בתחום הזה של קניית ינות, צריך להיות, בוא נאמר, יותר מורכב מאשר בבחירה של שזיפים. אני לא אומר את זה. אני לא רוצה... צריך להבין, בכרמים, לא. אתה בונה טלוויזיה, מה שאני אומר, שהגידול... כשאתה בונה טלוויזיה, ב-10,000 שקל, 50 שקל, תבין את כל המכניקה העדינה שיש בה? כשאתה קונה גלקסי S8, אתה מבין את כל המכניקה? לא, אתה קונה מוצר סופי. ממותג בצורה מסוימת, זה מה שהיא אומרת. אתה לא צריך להבין את כל התהליך, אי אפשר להבין את כל התהליך. המוצר הסופי שהוא עברי, אתה קוראים מוצר סופי שעובד. המוצר הסופי הרי הוא היין. מה שמיוחד פה זה שזה חקלאות שעוברת לתעשייה. מעיין, רגע, מעיין, שנייה, בוא תראה. היא אמרה פה את המילה הפשרה פנולית, בוא תסביר מה זה הפשרה פנולית, ואחר כך מתרגמת את זה לחקלאים. טוב, עמית, איך הוא עוקב אחרי זה? לא נכון, זה משהו פלסטי, לא? הבשלה פנולית, יש שתי הבשלות שעל פיהן נמדדת ההבשלה של הגפן, הם יחליטו מתי אנחנו נבצור בעצם, מתי העת האופטימלית לבצור את הענבים. ההבשלה הסוכרית, שהיא הבשלה מדידה, כמו שאמרתי לכם, אנחנו לוקחים כבר, התחלנו מלפני שבועיים, לקחת דוגמאות, כל כמה ימים לוקחים מכל כרם דוגמאות של ענבים, מביאים אותן למעבדה ביקב, סוחטים אותן, ומעבירים להם סדרה של בדיקות מעבדתיות. זה הבשלה הסוכרית, זה כמה התקדם הענב בכמות סוכר, שזה נמדד על ידי TSS, Total Soluble Solid, זה הכמות הסופית של המוצקים המסיסים, שהם 99% סוכרים, לכן קוראים לזה סוכרים. הבשלה שהיא לצד הסוכר, כמה pH וכמה ה-CDT. זה הבשלה שהיא... אפשר להסביר אותה נורא פשוט, כי מדידה ופרמטרים מדידים במעבדה. ההבשלה הפנולית היא הבשלה יותר בעייתית. היא לא ניתנת למדידה, ומה שמודד אותה זה בעצם משהו אורגנולפטי. זה משהו שקשור לחך שלנו, וקול שלי, של היננים שלי, שההבשלה הסוכרית, במדינת אקלים חם, כמו שאתם יכולים להבין, ההבשלה הסוכרית היא עפה. ככל שיותר חם, הסוכר מתקדמת, ההבשלה מתקדמת יותר מהסוכר עף. לבצור ענב שיהיה בדיוק בעת הנכונה לבציר, ויביא לי באמת איכויות יין מאוד מאוד גבוהות, אי אפשר למדוד אותו רק עם הבשלה סוכרית, בטח לא במדינת אקלים חם, כי הסוכר רץ כל כך מהר, שההבשלה הפנולית עוד לא מצליחה להתחיל בכלל, או לזוז לצידו. מה זה ההבשלה הפנולית? יש לי פנולים בצג של הענב, בקליפת הענב. הפנולים האלה זה חומרי ארומה וטעם וצבע, בכל מיני שמות נוספים, אבל בשם כללי זה נקרא פנולים, ואני צריכה לבדוק איך הם מבשילים. עכשיו, במיוחד הטעם והקריספיות, קשה להסביר את זה, כי זה משהו שהוא לא מדיד, זה משהו שכל יינן בכל יקב, על פי הסגנון שהיינן מחליט שהיין שלו יהיה, עובד עם זה, ואנחנו אגרונומים צריכים להתאים את החך שלנו לחך של היננים. לאט לאט לומדים את זה, כשאתה עובד הרבה עם אותו יינן, אתה לומד מה הוא מחפש מכל כרם, מכל זן. זה בעצם הבשלה ש... מכיוון שהיא לא מדידה, אז היינני, אנחנו מוציאים את היננים לשטח. אבל סליחה, אני אסביר פה לפשוטים. אבל אתם קונים בגלה של חברת אוסם, או של בגל בגל, הטעם שאתה מרגיש... למה אוכלים בגל? כי זה תמיד משאיר לך איזושהי תחושה בעלי חיים, נכון? זה גורם לך לאכול את עוד בגלה, כן? אבל אם אתה מקצוען, אתה תדע, במבחן עיוור, לדעת מה הבגלה של אוסם ומה הבגלה של חברת בגל בגל, כן? אני כן מצליח לעשות את זה בסדר, ובעוד הרבה דברים אני מצליח להבחין. תביא לי ביסקוויט של פן דיבר של אוסם, ותביא לי של אוסם או של אליטה מתחרה, אני יודע בדיוק להבדיל. אפילו בבמבה.
זה חלק מנכון, כי זה אנחנו מדברים על הייחודיות של הגידול הזה. תנינים. נכון. כן, הבשלה של תנינים היא חלק מהפנולים. ולכן כשיינן בא ותואם את הענבים בכרם, אז הוא בעצם יכול להרגיש האם כבר מתרחשת הבשלה פנולית על פי הטעמים שהוא מרגיש בתוך הענב שהוא אוכל, ועל פי בעיקר אותם טנינים שנמצאים בגרעינים של הענבים, כל הענבי היין עם גרעינים, שצריך גם ללעוס אותם ולדעת את ההתפתחות שלהם על פי רמת הקריספיות שלהם. אז בואו, זה קצת מוכר. אבל אם הסוכר טס, כמו שאמרת. מה זה? סליחה. אם הסוכר משתנה מאוד, אז איפה יכול לקרות? אי אפשר באמת לקרות. אנחנו נמשיך להשאיר את הענבים בכרם ונעלה לסוכר גבוה יותר ונפתור את בעיית הסוכר מאוחר יותר. כדי שהיינות לא היו כל כך אלכוהולים. מדלל את הסוכר, הם אחר כך באלכוהולים, מדללו אותו במים. לא, לא יודעים. לא, את החלב. לא, לא עושים את זה ביין. אתה תדברי על הדילול? הדילול בעצם נובע מכל מה שאמרתי, שבגלל שהעניין שאנחנו לא מחפשים ויזואליות ואנחנו לא מחפשים גודל של פרי, אנחנו בעצם מחפשים בסך הכל ענבים ביין מאוד מאוד קטנים, כי בעצם כל הפנולים שדיברנו עליהם, חומרי הטעם, הצבע, הארומה, נמצאים במקום אחד בענב, וזה הזג. לכן אין לי שום עניין בלדחוף מים לכרמים ולהגדיל את גודל הגרגר, כי מה שאני מגדילה בעצם זה את הציפה, את אותו מוצר שהוא פחות מעניין אותי, אותי מעניין הקליפה, שהיא תהיה כמה שיותר עבה, הזג. כי ככל שהזג יהיה יותר עבה, הוא יכול להכיל בתוכו כמות פנולים יותר גדולה. היא אמרה את המילה ציפה, זה המסיבה, מה שקשור אותם לכל... זה הטעים. ענבי איטליה בלי גרעינים, זה הרוסנים. לא הציפה של הכרית, זה גם כמו ציפה של הכרית, זה ציפה. ועכשיו נגיע לדילולים בשביל להגיע באמת גם לגרגר מאוד קטן, כמו שהרבה הבחינו פה שהענבים עם סך הכל עם גרגר מאוד קטן, אולי מלבד שני זנים פה, ברברה וטמפרניו, זן איטלקי וזן ספרדי, שיש להם גנטית זנים גדולים, אבל אם תסתכלו על סוביניון בלאן, מרלו, קברנה, זה זנים, הענב הוא קטנטן, וזה גם בגלל כמות השקיה מאוד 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 נמוכה, וגם בגלל המון דברים שאנחנו מנסים לעשות כדי להקטין עוד ועוד את הגרגר בגפן על ידי הקטנת הוויגור, החיוניות של הגפן, שזה דברים שעושים אגרונות. הוא קטן יותר, זאת אומרת, הציפוי שלו יותר גדול. זה דרמת היחס. בדיוק, היחס בין הציפה לזג, אני רוצה לשמור עליו שהזג יהיה ביחס יותר גבוה. או כמה שיותר דומה אלא מה זה? אבל עדיין, למה בצלתם והכל נזרק לזה? זה לא מובן. אוקיי, הדילולים, אני עושה אותם בכל זן בעיתוי שונה בעונה, חלק בזמן פריחה, חלק בזמן חנתה, חלק לפני בוחל, חלק אחרי בוחל וחלק ממש לפני הבשלה. בוחל זה מעבר. בוחל זה המעבר של הצבע. קוראים עוד מלא דברים פיזיולוגיים בענב, אבל בגדול זה המעבר, החלפת הצבע בענב. בצרפתית וריזון, זו המילה הכי ידועה בעולם. וריזון, זו מילה ש... גם בוחל בעברית, זו מילה שהיא אך ורק לענבי יין. זה ענף שלם שיש לו מילים משלו. הבחלה? לא, זה לא הבחלה. ידע טוב שמישהו אומר הבחלה. הבחלה זה משהו חקלאי כמובן שעושים לאפרסמון או לבננות או לכל מיני פירות קלימקטריים שצריך להעביר אותם הבחלה כדי לגרום להם לפולסים של אתילן, איזשהו גז, הורמון. כדי להבשיל אותם. בוחל זה מילה אחרת לגמרי, היא קשורה אך ורק בעברית לגפן יין או לגפן מאכל. מה זה? בלשון התנ"ך בוחל זה אף קשור לשינה, לא ל... אבל בעברית... זה ההבחלה, זה ההבחלה. לא, הנה, לא הייתה הבחלה, זה היה בוחל. פגע בוחל בעברית... בעברית חזלית. אוקיי. באמת מודד, זה בוחל של היין. באנגלית אין אפילו מילה כזאת, ולא באיטלקית, ולא בכלום, יש מילה אחת בצרפתית שנקראת גריזון. את יכולה לשלוט מתי הגפן עובר מירוק לאדום? כן, בטח. בכל השלולים הפנולוגיים יש לי אפשרות לשלוט, לא אבסולוטית, כי זה אני גם תלוי במזג אוויר, זה חקלאות בסופו של דבר, אבל אחד מהדברים שאנחנו מנסים לעשות זה כל הזמן לשלוט מתי יגיע עיתוי פנולוגי מסוים, כדי לעשות פעולות מסוימות בזמן, ולא לפני ולא אחרי. הדילול הוא למעשה בשביל להגביר האיכות, בגדול. זאת אומרת, אני מדללת גם נוף ואני מדללת גם ענבים, ו-
בסופו של דבר אני רוצה להגיע ליחס מאוד מסוים לכל זן, בין כמות הנוף שיש לו לכמות בין האיברים הווגטטיביים לאיברים הרפרודוקטיביים, זה בין הנוף ליבול. ולכן יש פה המון זנים שאתם רואים המון אשכולות על הרצפה, כדי להגיע לאותו יחס מיוחד שבין וגטטיביות לרפרודוקטיביות. זה מעיד על איזון מסוים בגפן, שאחר כך יעיד על איזון מסוים ביין, מאוד איכותי. זה מטרות הדילוג. זה היה כאילו חצי מהענבים פשוט על הרצפה. לפעמים שני שליש. זה מטורף. זה להשביח את הכיתה, את הענבים שנשארו. זה להשביח את הענבים שנשארו. בדיוק, בדיוק, בהחלט. זה צמצום לשם השבחה. בדיוק, בהחלט, בהחלט. ואנחנו משלמים על זה הרבה כסף גם בימי עבודה, גם באובדן יבול. אנחנו מרוויחים על זה ביינות שיכולים להיכנס ליינות מאוד גבוהים. כואב לך הלב? כואב לך הלב כשקוטפים את הענבים האלו? השנים הראשונות זה היה לי מאוד קשה. בוא נגיד, הקורם, אני מבקשתי ממנו להתרחק מהקרם כשזה קורה. היום זה כבר פעולה שהיא בסטנדרט. מי שלא מדלל לא מקבל איכויות. אי אפשר לאכול אותה? לא, זה שלב ש... א', את רוב הדילולים אנחנו עושים הרבה לפני, לכן אתם לא רואים הרבה ענבים, אבל אין פה זן שלא עבר דילול. הדילול שראיתם בחלקת השירה זה שצמודה לשער, ולכן ראיתם גם ענבים על הרצפה שהם אפילו כבר עברו בוחל. נכון, הם לא בשלים לגמרי, הם אולי 12% סוכר כשהם עוצרים את זה ב-27, הם לחלוטין רחוקים מבשלות, הם כן עברו את שלב פנולוגי בגפן שנקרא בוחל, אבל הם לחלוטין לא בשלים. והלוואי, אני עומדת פה מול כולם דתיים לדעתי, הלוואי והייתם נותנים לי אישור לקחת את זה ולזרוק את זה כמעשר, ולא אחר כך לשפוך מהיקב שלי מעשר מהידיו לביוב, ולרקוד ולשאיר את זה. אבל היהדות הכי חשוב זה העניים. הלוואי ביהדות היה הכי חשוב עניים, הלוואי, תספר לי על זה, בוא נתפקח על זה. איך את מרגעת המטור? אל תלמדו אותי מה היה הרעיון, אמנם אין לי כיפה ואני שופכת יין, אני יודעת מה זה מעשר ולמה הרעיון. היום בעולם המודרני אנחנו זורקים לביוב בשביל להגיד שאיסר רעיון. תן לי שואל את השאלה ש... איך את מורידה את רמת האלכוהול? בסופו של דבר. אנחנו לא ניכנס לזה. לא, זה המון כימיה. אבל זה כבר מתקנים ביקב. זה בנרוספה. את יכולה לעשות את זה במסגרת העבודה שלך ביקב? בקרם? לא, רק ביקב. יש לי אפשרות כן לשלוט על זה שאני אנסה להאט את ההבשלה הסוכרית, ואז לגרום להבשלה הפנולית להדביק אותה, ואז יהיה בציר מושלם. ולא אצטרך להגיע לרמות סוכר גבוהות שבעצם מתבטאות אחר כך לרמות אלכוהול, כמו שאתה יודע, ואז באמת אני אצטרך לעשות כל מיני משחקים ביקם עם כל מיני ציוד מאוד ייחודי שיוריד לי את האלכוהול. כן, יש לי כמות כזו. למה אתה רוצה להוריד את האלכוהול? אתה רוצה לשתות במדינה כל כך חמה, קברנה סוביניון עם 17 אחוזי אלכוהול? לא, בשום מדינה, זה פוגע באיכות היין. אבל סליחה. לא יודע. זה בדיוק ההבדל בין האלכוהול. אי אפשר לפתור ברמת סוכר נמוכה, להגיע לאיזשהו, זאת אומרת, למצוא איזה... להגיע לעמק השווה? למצוא איזה סוג של זן שאפשר, זאת אומרת, לפתח זנים שלא ייצרו כאלה רמות גבוהות של סוכר ואפשר יהיה... תראה, דבר ראשון, כשאני מדברת איתך על מניפולציות כאלה של להאט את ההבשלה הסוכרית כדי שההבשלה הפנולית תתקדם, מן הסתם זה לא פעולה שאנחנו עושים אותה באופן נרחב על כל הכרמים של יקב טהור, אלא זה בעיקר לכרמים שהולכים ליינות באיכות מאוד גבוהה. ליינות שהולכים לסדרה הפשוטה שלנו, סדרת הר של 30 שקלים בסופר, אנחנו לא נתחיל לשחק, רמת האלכוהול היא לא גבוהה, היא 13% לצורך העניין. אנחנו לא יכולים להגיש בסופר יין ביותר מזה, זה משנה לך את כל ה... באמת, יין צריך להיות... למה לא? מי קבע? לא, אני חבר. יין המשטרה. זה שאלתי, מי קבע שאתה צריך ללכת עם חולצה חומה מבעד כותנה? אתה יודע, זה לא... אין מי קבע, זה העולם שלנו, יינות. העולם שלהם זה שהם סביב 13%, 14%, 15%. חבר'ה, אנחנו בשעה 12. בדיוק, אתם חייבים לרדת לרדת. אנחנו עכשיו נכנסים למכוניות, ואנחנו... אנחנו משכים את מיכל, ברק, תודה רבה, מיכל. בראבו, בראבו.
בקיצור, ברק שריד, זה השם. האמת שאני מכיר קצת היקב כי התחלתי לעבוד פה לפני זה בייצור. לא הולך להצטלם עכשיו לבוא. לא, שזה לא יהפוך, אני חושב שם. אז התחלתי לעבוד ביקב בשנת 2008, אחרי שסיימתי תיכון, לפני הצבא, חזרתי אחרי זה כל הזמן. מה שעמי ביקש לי קצת הסבר על איך, מה שקורה עם היין. אז כמו שמיכל אמרה, אנחנו מגדלים את הכרמים, אנשים מגיעים לבציר. יש לנו חלקות מסוימות שהולכות לבציר ידני, חלקות מסוימות בציר מכני. מה שהולך לבציר ידני, אז השנה הקמנו פה כמו קו מילוי שהוא יותר בוטיק, שכל ההתעסקות שם היא נורא מוזרה ושלא רואים בעיקרים אחרים. בעצם יש התייחסות ממש לכל אשכול, וזה הכל עובר מיון ידני, שולחן מיון שכולם עובדים ובודקים שאין אשכולות עם רגבונות ודברים כאלה, ואז זה מביא את זה לאיכות שונה. עושים גם כל מיני תהליכים ספציפיים ביין שהם יותר ייחודיים. אבל בגדול, רוב הטעמים נבצרים בציר מכני, זה בעצם בוצרת שהיא נוסעת מעל השורות עם השיטת ייצוב הזה של הגפן שהיא נקראת VSP, Vertical Shoot Position, ובעברית זה שילוב סריגים אנכי. הבוצרת נוסעת מעל השורות, ממלאת את הגונדולות. הבציר בדרך כלל הוא מתחיל בשעות הלילה על מנת, כמו שמיכל אמרה, שלא יבצרו תהליכים של תסיסה, שיהיה כמה שיותר קר. מגיעים ליקב. היקב מחולק לשני אזורים, יש לנו פה את האזור שהוא נמצא מאחורינו, אם תרצו אחרי זה אפשר לצאת למרפסת, תראו, זה החוות מחלי נרוסטה, שם בעצם כל התהליך של הסיסה, ולמעלה יש לנו את המשרדים ואת הקו מילוי של היקב. אז הענבים מגיעים ליקב לבור פליטה, הופכים את המחלי, את הגונדולות לתוך הבור, שם יש בעצם תהליך של הענבים עוברים במעין חילזון כזה, נכנסים לדיסטינר, שהוא מפריד את השזרה של הענבים מהענב עצמו, גם העלים יוצאים החוצה. בעצם מה שעובר לנו זה נוזל, כי הבציר המכני הוא הופך גם לנוזל וגם את הענבים, הוא קצת פרק אותם, ואז בעצם יש לנו כבר נוזל מסוים בתוך עם הענבים עצמם, והכל עובר שם ומגיע לפרס. בפרס בעצם מה שקורה, יש לנו, הפרס לוחץ, ואז בעצם הוא מוציא את כל הנוזל והקליפות נשארות בתוך הפרס עצמו. שגם כאן זה מתחלק בין ענבים לבנים לענבים אדומים. בענבים לבנים הכל ישר מגיע לפרס מהקליטה בבור של המעבור קליטה, ואז בעצם יש לנו הפרדה בין הנוזל עצמו לבין הענבים, ואז רק הנוזל עובר לתסיסה והקליפות לא עוברות לתסיסה. מה עם החלצנים? מה זאת אומרת? החלצנים, איך הם נפרדים? יש לך אחרי זה מסננות שבעצם רק זה הרי מה שקורה בתוך הפרס, אני אצל פרפוג הזה מסתובב בלחץ נורא גבוה, הנוזל הוא יוצא ואז השאר נשאר בפנים. אז זה בעצם ככה מגיע רק הנוזל עצמו. אז ענבים לבנים בעצם התסיסה שלהם היא ללא חרצנים וללא הקליפות, וענבים אדומים התסיסה עם החרצנים ועם הקליפות, כי בעצם יש שם המון חומרי צבע וטעם שאנחנו צריכים אותם בענבים. כל האנולנים האלה. פנולים. פנולים. לאחר התסיסה האלכוהולית יש לנו משהו שנקרא התסיסה מלולקטית. התסיסה האלכוהולית היא בדרך כלל לוקחת בסביבות השבועיים, בעצם הסוכר הופך לאלכוהול, ואז יש לנו את ההתיישנות בחבית, שהתיישנות בחבית אנחנו עושים רק לענבים אדומים. יש בפנים כמה חביות נרוסטה שהעננים קצת משחקים איתם ומיישנים גם ענבים לבנים. זה קצת עישון שונה בצורה טכנולוגית. העישון פה בחביות דץ, יש פה המון סוגים, יש פה גם חביות ישנות, גם חביות חדשות שאנחנו כל הזמן מכניסים. וכל חבית נותנת את הטעמים שלהם, זה אחרי זה טל תוכל להסביר מה שהיא רוצה להגיד על זה. בדרך חביות הגדולות זה גם, זה ליהנות מסוימים, זה חביות של, אם אני לא יודע, זה 500 ליטר, אפילו יותר. החביות הרגילות הן 250, והשנה, אם אני לא טועה, גם רוכשים חביות של 300. יש פה עניין של הריכוזים שבפנים עם הבוץ והישנות. לא, זה לא 500, זה יותר. מה זה? יותר מיקור. כן. אבל הסטנדרט זה 250 ליטר כמובן. גם פה יש עניין, כל החביות הרי בגלל העידוי הזה כל הזמן הן מעבדות נוזל, ואז כל הזמן יש מישהו שמבצע דופינג והוא מבצע מילוי שלא יהיה יותר מדי מגע עם החמצן ולא יהיה התחמצנות של היין עצמו, שזה עבודה נורא קשה, זה להוביל את כל הבסקטים של החביות, לפזר אותם בשורה למלא כל הזמן, וזה משהו שצריך לעשות איתו בערך כל שבוע, שבועיים. כן, אבל זה... יש עידוי בתוך החבית? העץ הוא נושם.
אז כמובן שבגלל הלחות פה וכל הדברים האלה, אז כמובן שיש תמיד עיבוד של היין. בוויסקי קוראים לזה הדמעות של המלאכים, Angel Tears, כי זה יין הולך למלאכים, זה החלק שלהם. והנביא מודל איזה שם שאני שמעתי עליו, מקורי כזה. אגב, אני משפט ככה במלאכת? כן, הוא חייב למלא כל הזמן, אני חושב שיהיה השלמה ולא יהיה יותר מדי מגע עם חמצן, ולא יהיה חמצנות של היין. וזה אדם שובר. כל היקרים הקשרים, חייב רק שיהיה אנשים דתיים שיעבדו בהם. שלכן הרבה מקווי בוטיק לא רוצים בגלל שזה אנשים שזה התחביב שלהם והתחביב, הם לא יכולים לגעת. נכון, והם פונים גם לקהל יעד מאוד מסוים. אבל אם מה אתם עם אלכוהול? לא, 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 עם יין. אותו יין. עם אותו יין. כל בית שיש לו את היין משלו, הוא ממלא עם אותו יין. גם כאן האישור בדרך כלל של כל חלקה ספציפית, ואז בעצם יש טעימות שהעניינים עושים והם מחליטים מה ילך ליין זני, מה ילך ליין בלנדים. כמובן שהם יודעים כבר מההיסטוריה של החלקות, יש פה יין שנקרא מלכיה, שהוא יין הדגל של תבור, זה חלקת קברנבס, קברנבס מאוד מיוחדת בקיבוץ מלכיה, בהר מלכיה, גובה 726 מטר, על תצורת קרקע מאוד מיוחדת, זה נקרא תצורת בר כוכבא, שאיננו כבר יודעים שברגע שמגיע החומר גלם הזה יש לו ייעוד מסוים והם יודעים לטפל בו בצורה מאוד מסוימת. כמובן שהם עושים את הטעימות כל כמה זמן, לבדוק שאין בעיות עם החביות, מבחינת כל מיני נזקים שיכולים להיגרם בגלל התנאי החמצון האלה, וכל הזמן זה עובר בדיקות מיקרוביאליות ודברים כאלה. אם יש עוד מישהו שאלות או משהו? יש הבשלה מלולקטית ויש הבשלה אלכוהולית. אלכוהולית זה הראשונה של הכל? אלכוהולית זה הראשונה, הבשלה מלולקטית. זה תלוי מאוד, יש שינות יותר אנשים. הבשלה מלולקטית זה בעצם החומצה הלקטית. הלקטית? כן, זה נקרא שהמלולקטית, שבעצם החומצה הלקטית הולכת מהיין, היא מתרדה פשוט. כמה זמן זה עובד תהליך אישון פה בחביות? אז זה משתנה בעצם לסוג היין, יש שינות שמוכרים גם לשנתיים, ל-18 חודשים. ממש משתנה. שוטפים את הענבים לפני ש... סוחטים אותם? שוטפים את הענבים? לא, לא שוטפים. ממש? מאבק? כלום, עם מאבק, עם הכל. ועם הטיפס, עם הכל. אני אסביר לכם על איך הולכים, איך אנחנו נעשה את הטעימות. אצלנו זה עולה מין חוויה עצמאית כזו, יש לכם פה את כל המרכז, את כל המתחם הזה, יש לנו גם גינה שם וגם את החדר טעימות, ששם אתם יכולים לשבת. מה שקורה בעצם זה שיש לכם מכונות מזיגה, שבהן יש 8 יינות שהם פתוחים, 4 לבנים ו4 אדומים. אתם יכולים בעצם להטעין כרטיס אצלנו ולטעום מהמכונה. ממה שבא לכם, יש אופציה לטעימה, לחצי כוס לכוס, כל אחד במה שבא לו וכמה שבא לו לשתות, בסוף אתם משלמים על הכמות שטעמתם, על הכמות מה שטעמתם עליו. זהו, יש גם אופציה, אני לא יודעת כאילו אם זה רלוונטי לקבוצה כזו, אבל יש אופציה להזמין פלטות של פגינות, ממש לשבת ולקחת ככה את הזמן, לא יודעת מה. אוטובוסים, רכבים או מה זה. כל שאלה שיש לכם על היין שאתם טועמים, אנחנו שם, שלושתנו, אנחנו נסביר לכם בדיוק על מה, על איזה יין יש במכונה, על מה אתם טועמים, על הסדרות, על דברים ספציפיים גם על המדפים. וזה. עוד משהו, משהו שיותר... הכרטיס, מי שרוצה יגיד לי, אחר כך בקופה ואנחנו נתאים. המינימום מתנה זה ב-20 שקלים. שטעימה מתחילה מ-2 שקלים ליין הפשוט יותר, עד 4 שקלים ליין היותר יקר. אנחנו ממליצים באמת להתחיל לטעום עם טעימות של כמה שקלים, לראות איזה יין אתם יותר מעדיפים, ואז אם בא לכם אז גם אפשר להזמין כוס, וממש לשבת ולשתות יין. וזהו, וזה אופציה. מי שרוצה, מתאים כרטיס, יכול לשבת פה במתחם וליהנות מהמחשב. תודה רבה. אני אראה לכם גם איזה סרטון קצר. לפני שאתם יוצאים כל עד הפרקום המוכזים. אני מבינה שאתם הייתם בקרם עצמה, אז ראיתם את זה בפועל, סתם ככה לעוד אלה. אבל לא אמרו לי זה גביל היפה הזה. Thank you.
שאתם יכולים לבוא אלינו לקופה. תודה רבה.